לכל אחד יש דרך אחרת למצוא את ההזדמנויות, יש כאלה שמחפשים חברות במחירים זולים, יש כאלה שמחפשים מניות שירדו הרבה ועלו. בסרטון הזה נדבר על שלוש חברות, שלוש מניות, שאני מניח שכולכם מכירים, שתי חברות מאוד גדולות, וכמובן תעודת סל אחת שמכילה הרבה מאוד חברות שטסות. נדבר עליהם, ואני אשתמש במושג האם הם so bad that it's good, האם זה כל כך גרוע? שאולי זה הזמן שהן יהיו טובות. אתם מוכנים לשלוש מניות שיכולות לעלות ב-30% בחודשים הקרובים. מוכנים לזה? אז קדימה. מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם. כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים. אני מכם מאמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים וכרגיל. כל מה שאתם רואים פה הוא על דעתי בלבד, הוא איננו המלצה לפעולה והוא כמובן איננו ייעוץ פיננסי. בערוץ שלנו אנחנו מדברים על הרבה מאוד דברים, יש לנו כבר 45,600 צופים וצופות יקרים ויקרות שבחרו ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, ואחריו הם כמובן הצליחו לקבל עדכונים כל פעם שעולים סרטונים חדשים. ובערוץ שלנו אנחנו מעלים הרבה מאוד ניתוחים, הסתכלויות מכל מיני זוויות ומכל מיני כיוונים. והפעם בואו נשתמש במושג שנקרא is it too good, או too bad, סליחה, to be good. במילים אחרות, האם מניות נשחטו כל כך הרבה שזה זמן טוב. כדי להתחיל את ההסתכלות הזאת, אני דווקא רוצה להתחיל במה לא נקרא too bad but it's good. כשמניה נראית ככה, זאת אומרת בקו ירידה קבוע, it's so bad that it's still bad. זה כל כך רע, שזה עדיין רע. זו לא כוונתנו פה. פה כוונתנו למצוא מניות שכבר מישהו, השוק, המשקיעים, התחילו להרים אותם כלפי מעלה. אני לא רוצה להיות הראשון שתופס את המנייה הזאת, ואני לא רוצה להיות הראשון שנכנס אליה, אין לי שום בעיה שמישהו אחר יעשה את העשרה אחוז הראשונים. לא מפריע לי בכלל. אני רוצה למצוא את אלה שנראה שמתחילות לשנות כיוון. בואו נתחיל. חברה ראשונה, אני מניח שלא צריך להציג אותה, אמזון. AMZN זה הטיקר. אני מזכיר לכולם, אין פה שום דבר שהוא ייעוץ פיננסי, הכל הוא הסתכלות שלי, ואני משתף אתכם במה אני רואה, בואו נחקור אותה יחד. קודם כל בואו נסתכל על המניה בהסתכלות רגילה, בלי שום קווים, בלי שום עדכונים, בלי שום מדדים, בלי כלום. מה אנחנו רואים? אפילו לא נשים את זה בצורה כזו. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים את מניעת אמזון, עלתה בצורה משמעותית בעקבות... הקוביד נתקעה בעצם פחות או יותר מאזור יולי 2020, כל הדרך עד אזור אפריל 2022, ואז באמת מאזור נובמבר 2021 היא מתחילה לרדת כלפי מטה. עד עכשיו, זה הסיפור של אמזון, אין פה שום דבר מעניין. אני מעביר את הציור שלנו לברים, פשוט שיהיה לנו יותר נוח לראות את התנועה בתוך היום, אתם לא יכולים לעשות את זה עם קווים, זה ממש לא משנה. אם אני לוקח ומותח, בעצם נקרא לזה את ה... תחתיות, את הבסיס, את לא משנה איך תקראו לזה, זה נקרא שפלים באגה המקצועית. אני בעצם יכול לצייר מאז מאי 2022, כמעט שנה אחורה, מצב שבו המנייה כל פעם מייצרת, שימו לב, שפלים יורדים. השפלים היורדים האלה אומרים שכל פעם המשקיעים אומרים, היא לא שווה את זה, לא שווה את זה, לא שווה את זה, והמחיר הולך ויורד. ובעצם, מאז ינואר השנה, משהו אחר קורה. דרך אגב, זה כבר קרה בעבר, ולכן צריך להיות מאוד זהירים, אבל שימו לב, משהו אחר קורה. ברגע שאמזון הגיע למחיר 81.43, היא בעצם מתחילה לנוע כלפי מעלה. שנייה לפני שאני מצייר את הקו הזה, מסע היסטורי קל, לא רחוק מדי. קוביד פוגש את העולם. הכל נסגר, הכל נעלם. מניעת אמזון צוללת לאיזה מחיר? נכון. עניתם על זה נכון, 81.3. קסם הגיע בחודש ינואר, ב-6 בינואר 2023, בדיוק לאותה נקודה. עכשיו תשאלו את עצמכם, בואו נשנה פה את הקו, האם המצב בינואר הוא בדיוק כמו שהיה כשכולם נסגרו בבתים? אני לא בטוח. אוקיי. אז הבנו שנקודה של מחיר 81.3 הוא נקודה מאוד מאוד קריטית לאמזון. בואו נמשיך ולחקור אותה, בואו נוריד את הקו הזה, הבנו את סיפור הקו. אז יש לנו שפלים יורדים. עכשיו תראו, בתקופה האחרונה היא מנסה לייצר משהו שונה, היא מנסה לייצר שפלים עולים. עד עכשיו כולנו רואים את אותה תבנית. בואו ננסה למתוח לה עכשיו, שיאים יורדים. בואו נראה מה קורה, האם המשקיעים דוחפים אותה כלפי מטה. כבר אני אתן לכם את התקציר, התשובה היא כן. דוחפים אותה כלפי מטה, עוד שניה אני אמחק את הכל כדי שיהיה לכם קל לראות, כי אני יודע שיש אנשים שלפעמים כל הציורים האלה מכבידים עליהם, מפריעים, בואו נסתיר את זה, בבקשה. מה שאתם רואים כרגע זה אתם רואים את השיאים, את המחירים הגבוהים ביותר באותה תקופה, כל פעם הולכים ויורדים, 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 ויורדים. ועכשיו היא נמצאת בנקודה, שאני לא יודע להגיד מה תהיה התוצאה שלה כמובן, כן? אני לא יודע לחזות. אבל היא נמצאת בנקודה שבעצם אתם רואים את המניה... מתכנסת, מתכנסת, מתכנסת. הקונים והמוכרים כבר מפסיקים לריב בפערים גדולים, הם איך נקרא לזה? רבים בפערים קטנים. נדחס, נדחס. עכשיו, יכול מאוד להיות שהיא תמשיך חזרה למטה, לאזור ה-94, היא כרגע נסחרת ב-102.3. תמשיך לכיוון 94 ותמשיך להתכנס, אפשרי מאוד. אבל האם אנחנו רואים כרגע שהיא הולכת ליפול חזרה עוד יותר נמוך ממחירי ה אני לא בטוח. ולכן זה כל כך גרוע שנשאלת השאלה, רגע, האם כבר כל החדשות השליליות מתומחרות בפנים? כנראה שכן, לפחות לדעתי. ואם כל החדשות השליליות כבר מתומחרות, בואו נשים את ממוצע ה-150, אז אפשר לראות שהוא עדיין במגמה יורדת, זאת אומרת שאנחנו עדיין ראשונים למסיבה. לא צריך לקפוץ עדיין, לא צריך כמובן ללכת בפוזיציה מלאה, לפחות לא אני הייתי הולך בפוזיציה מלאה, הייתי הולך... 20%, אחוז, 30%, אחוז, מתחיל לאט לאט לטבול את הרגל במים. ולמה? כי מספיק שבש... עזבו, בדקה הקרובה, בשנתיים הקרובות, אמזון תחזור לנקודה שהיא הייתה בה, 83%. מספיק שהיא תחזור חצי מהנקודה שהיא הייתה בה, לאיפה שהיא הייתה באוגוסט. בה... אוגוסט. אוגוסט. זה 43 אחוז, זה ייקח את הזמן, זה ייקח את השבועות, אבל האם יכול להיות שאמזון, so bad that it's good? יכול מאוד להיות, כי כשאני משווה אותה לחברות אחרות כמו אפל, כמו מייקרוסופט, הם כבר התחילו את התנועה, תראו MSFT, הם כבר התחילו את התנועה, היא? עוד לא, אפילו גוגל כבר התחילה את התנועה, תסתכלו, אפילו גוגל כבר התחילה את התנועה, אמזון? עוד לא. מה, היא הכי גרועה? לא בטוח. זאת הראשונה. בואו נעבור לשנייה. המניה השנייה שגם היא So bad that it's good, דיסני. מניח שגם עליה כבר שמעתם ואני לא צריך להסביר, טיקר D.I.S. דיסני מתחתית הקוביד של 79 עולה כל הדרך ל-203 ואז... כמו שאפשר לראות, יורדת כל הדרך ל-83. ושוב אני אשאל אתכם את אותה שאלה, האם לדעתכם המחיר של דיסני בשיא הסגרים, העולם נסגר, שהוא היה 79, והמחיר הנמוך שהגיע אליו בדצמבר, שהוא 84, הפרש של חמישה דולר, זה לא דרמטי מדי, זה לא so bad that it's good, זה לא כל כך רע שזה טוב? אני חושב ש... כל הפארקים סגורים, הכל, הכל זה הכי גרוע, 79. הפארקים עובדים, סטרימינג כן מוציא כסף, אולי אפילו מרוויחה קצת פחות, אבל כל כך גרוע? So bad that it's good. בואו נעשה זום אין, בואו נסתכל על השבועות האחרונים. דרך אגב, אני שוב מזכיר, זה לא כמו זה. זה לא. זה לא כמו זה. זה לא. זה משהו שונה. זה גם לא כמו זה, אוקיי? זה לא. זה so bad that it's bad. זה לא אותו דבר. דיסני, שימו לב. גם כאן, אם אני אעשה זום אין לאזור, בואו נעשה זום אין. תסתכלו, יש לי בעצם תצורה די דומה. בואו נתחיל ללמוד את תצורת, נקרא לה תצורת הסנדוויץ', איך נקרא לה. שימו לב, יש לנו פה שפלים שמתחילים. יש לנו שפלים יורדים. ואת אותם שפלים עכשיו, תראו איזה יופי, אני אצייר לנו בצורה כזו. והנה שוב קיבלנו את התנועה, בוא נעיף את הקו הזה שלא יבלבל, קיבלנו את התנועה של שינוי הכיוון. במקרה של דיסני, בשונה מאמזון, כבר יש לנו ממש את הממוצע שהוא כבר לא בזווית של 45 מעלות כלפי מטה, אלא הוא כבר ממשיך, מתחיל להתיישר. בואו נשים לה שיאים. אז השיאים שלה מאז מרץ נראים פחות או יותר ככה. אפשר כמובן את השיאים ממרץ להזיז לאזור אוגוסט ולהגיד זה נראה ככה, אפשר כמובן להצמיד יותר, להצמיד פחות, זה ממש לא משנה, אבל דיסני נראה שמתחילה לשנות כיוון. האם זה אומר שהיא תעלה כלפי מעלה מפה ולעולם לא תרד? ממש לא. אבל בהחלט נראה על פניו, תסתכלו, גם אני אשים את זה בקווים, שאנחנו מתחילים... את שינוי הכיוון, מתחילים להסתובב, גם כאן, זה ראשוני, זה התחלתי, זה עוד לא ללכת אולין, זה אין פה עוצמה, זה לא 52 ויק היי. אבל משהו קורה פה, פתאום היא מייצרת שיא חדש, תסתכלו. שיא חדש, שיא לשיא, שימו לב, שיא לשיא. מה שהיא לא יצרה כל הדרך למטה, פתאום היא מייצרת שיא לשיא, פתאום יש לנו פה תעלה. עולה. אז האם דיסני, בואו נסתכל מה הפוטנציאל של דיסני, נשאיר את זה בתצורת קווים אפילו, לא נשנה. אם נעלה אותה, אפילו חצי הדרך, יש לנו 40 אחוז, עוד יותר גבוה, 80 אחוז, ייקח חודשים, ייקח אפילו שנתיים. אבל אם על פני ציר זמן של שנתיים, אם היא תתחיל את שינוי הכיוון כלפי מעלה, ובעוד שנתיים, בשנתיים הקרובות תעשה 80 אחוז, עם תנודתיות, עם הכל, מעניינת מאוד. דרך אגב, אם כל מה שראיתם עד עכשיו זה סינית, אתם יותר ממוזמנים להצטרף לקורס, פשוט לקרוא גרפים. נכון, אני מעלה פה גרפים, נכון, אני לפעמים מניח שחלק מהאנשים יודעים, ועם כל מה שראיתם פה עכשיו, אתם אומרים לעצמכם, רגע, אבל חסר לי את הבסיס? That is the place, איפה שיש לנו לייבים כל שבועיים, הדרכות, חדרים מיוחדים בדיסקורד, שאלות, תשובות, מה שאתם לא רוצים. אז זאת המניה השנייה, דיסני. גם היא, so bad? That it might be good. ואחרונה חביבה היא בכלל תעודת סל. רוב חברות התעופה כבר דיווחו, שמענו מדלתא, שמענו מ-United, אנחנו נשמע מאלסקה בימים הקרובים. במילים אחרות, אנחנו כבר די סיימנו עם חברות התעופה. אז בואו נסתכל על תעודת הסל של חברות התעופה, שיש צופה קבוע שכל פעם שואל את זה בלייבים. חברת תעודת הסל נקראת ג'טס. עוד שנייה נעלה ונראה מה... מהמרכיבים שלה, ג'טס הולדינגס. אני משתמש עכשיו באתר קויפין, הוא מאפשר לי להסתכל פשוט בצורה טובה וקלה יותר. יש לנו ככה, יש לנו את סאות' ווסט איירליינס, ואת דלתא איירליינס, ואת אמריקן איירליינס, ואת יונייטד, ואת אייר uh, קנדה, uh, ואת אליג'נט, ואת אלסקה, ואת ג'ט בלו, ואת הוויין, ואת בואינג, ועוד ועוד ועוד. הרבה חברות תעופה. בואו נחזור לגרף. בואו נשים אותו בברים. בואו נסדר את זה ככה, בואו נוריד את הממוצע כדי שלא יבלבל אותנו לרגע. ואנחנו רואים גרף נקי. מה אנחנו רואים בגרף? ג'טס, שיא הקוביד, מגיעים למחיר 11, עולים כל הדרך ל-28. זאת אומרת, תעודת הסל מכפילה את שוויה, ועדיין מגיעה להיות יותר נמוכה מלפני תקופת הקוביד. כל מי שכבר מכיר גרפים, רואה פה, אומר לעצמו, מה, אפשר לחבר פה קו, אני כבר רואה את הקו. זה נכון, אתם צודקים, אפשר לחבר פה קו, עוד מעט נראה למי שלא רואה. מה שאנחנו בעצם רואים כרגע, זה אנחנו רואים כרגע את תעודת הסל ג'אטס, בעצם יורד את כל הדרך למטה, אתם יכולים לראות, ופתאום משהו משתנה. האם זה כל כך רע שזה טוב? האם יכול להיות שהיא ירדה מ-29 ומצאה את התחתית ב-14? זאת אומרת, נחתכה ב-50 אחוז? בואו נסתכל יחד, בואו נחקור אותה יחד. אז קודם כל בואו נמתח איזשהו קו מה-C לאיפה שאנחנו נמצאים פה פחות או יותר. תסתכלו. יש לנו C, עם C, עם C, עם C, עם C, עם C, עם C, במילים אחרות, השיאים שלנו יורדים, ואז קורה השינוי. במהלך, בעצם מינואר השנה, היא פורצת את השיא הזה ומייצרת שיא חדש, הנקודה הזאת אפשר להתעלם ממנה, היא פחות רלוונטית. דרך אגב, אם אני אשנה את זה בצורה כזו לקווים, אתם תראו שהיא לא רלוונטית. ותראו, פתאום אנחנו פורצים. אוקיי, okay, אז הבנו שאנחנו מייצרים שיא חדש, בואו נעיף את הקו הזה כדי שלא יבלבל אותנו. בואו נבדוק את השפלים, כי בעצם נעשה את אותו דבר, נעשה את הסנדוויץ', ניקח שפל לשפל, רגע, אה, אתם יודעים מה, בואו נצמצם את הזום, לא צריך כל כך רחוק, בואו נלך למ למרץ 2022, לפני שנה זה נראה לי good enough. תסתכלו, השפלים, בעצם המחירים הנמוכים ביותר, באותם תקופות זמן, נוגעות. אחד בשני בקו המגמה. כל מי שזה נראה לו קסם, זה לא קסם. זה בסוף איך שהמשקיעים הגדולים עובדים. הם מסתכלים על המחירי כניסה הטובים ביותר ומשלבים ניתוח טכני. ואז אנחנו רואים קפיצה במחיר 16, אחרי זה במחיר 15.9, אחרי זה במחיר 14.8, ובעצם תראו מה קורה לנו. די דומה למה שראינו בדיסני. תסתכלו. אני הולך לשפל של אוקטובר, והופ. תראו, קיבלנו שינוי כיוון. ואם קיבלנו שינוי כיוון זה אומר שגם נראה לא רק שפלים, אלא גם שיאים. בואו נחבר את השיאים. ותראו איזה קטע, גם השיאים שלנו מתחברים. ונוצרת לנו תעלה עולה. בואו נוסיף לזה את ממוצע 150. ותראו שממוצע 150 כבר משנה כיוון מבריש לבוליש. משהו משתנה בתנועת המחיר. ולכן, האם יכול להיות שגם ג'אצ היא too bad that it's good? בואו נבדוק. נגיד ג'אצ עכשיו תחזור חצי מגובה הנפילה שלה. עכשיו, אני לא יודע להעריך לאן לה, היא בדיוק תחזור, אבל חצי. 30 אחוז. תחזור לשיא שהיא הייתה? 50 אחוז. תעלה עוד קצת, דרך אגב, עוד קצת אפילו לא מחזיר אותה לפברואר, הוא מחזיר אותה לאיפה שהיא הייתה מיד אחרי ריצת הקוביד. 58%. אחוז. תחזור לאיפה היא הייתה בתחילת פברואר, שוב, גם אם זה ייקח שנתיים, אין לי לחץ. 74%. אחוז. ואני מזכיר שוב, המבנה שראיתם פה בכל הגרפים, ג'ט, דיסני, אמזון, הוא ממש, אבל ממש, לא דומה לזה, או לזה, או לזה. ממש לא. So bad that it's good. אמזון? אמזון. דיסני? ג'טס? בעיניי אפשר להתחיל לטבול את הרגליים, זה לא ייעוץ פיננסי, תעשו את הבדיקה שלכם? זו דעתי, אני הייתי מיכה מאמריקה, אני מקווה שנהנתם, יש קורס שיכול ללמד אתכם ולהסביר טוב, כמובן פרגנו בלייק אם בא לכם. ואם נהנתם ותרשמו בתגובות אם זה עושה לכם שכל. עד הוידאו הבא, עד הלייב הבא, תודה רבה. יאללה ביי.